מראות פנורמיות לחניונים מבית מנעולי דוד, יבוא והתקנת מחסומי חנייה. אנחנו כרגע בירידה לחניון, התקנו 4 מראות. זאת הראשונה, מראה קשיחה ולא גמישה, הכי איכותית שיש בשוק. זאת המראה השנייה. כפי שניתן לראות, נהג שעומד כאן יכול לראות בבירור רכבים שיורדים למטה. עכשיו יורדים ל-2-. כאן יש לנו מראה נוספת, ניתן לראות בבירור כל אזור ושטח הירידה. וזאת המראה הרביעית והאחרונה. לטלפון מנעולי דוד 052-552-5523. נראה לכם מכאן. יבוא בהתקנת מראות פנורמיות, מגיעים לכל הארץ. להזמנות חייגו 052-552-5523, מנעולי דוד.